תגיד שלום. שלום. שחרול, מה היה היום בגן? תיתן חיוך גדול. מה היה היום בגן? מסיבה. למי מסיבה? לנאנה. לכל הילדים בגן. היה כיף? תחייך חיוך גדול. איזה חיוך לאבא. שחרולי. מה העניינים? מי זה איתך? מי יושב איתך? מי זה? אסף יושב איתך? אסף מה? אסף לוט? לא. מה הוא עשה? אסף חמוד? תן לו חיבוק. תן לו חיבוק, שחר. תן לאסף חיבוק. תן לו חיבוק, מהר. הוא משחק איתך, תן לו חיבוק. כן, יפה. עכשיו אתה רוצה את זה, ותסתכל ותתן חיבוק גדול. תן לו חיבוק ונשיקה, חמוד. בלי עמוד, בלי הבקבוק. חיבוק ונשיקה, הוא גדול גדול. איזה? אני לא רוצה. בוודאי. לא.